כולנו היינו ביחד, הבנים והבנות. הבנים, בהתחלה אתם הייתם בחברון, ואנחנו לקחו אותנו לבית לחם, ואחר כך חזרנו לחברון, ואחר כך כולנו נסענו לירדן, לאום אל ג'מאל. כן. נכון, נכון. 700 איש אמרו שהיה שם בשבי. טוב, היו חברי קיבוצים. 360 מכפר ציון, כן. מסעות יצחק, רבדים ועיצורים. לא, פלמחניקים לא היינו הרבה. היינו ארבע בנות מהפלמח. כן, אבל גברים היו. לא הרבה. כי אנחנו... חישניקים היו הרבה. אנחנו נתקענו, אנחנו היינו מלווי שיירות. ונתקענו בגוש, את מבינה? ואז היה תור לחזור בחזרה לארץ, לארץ אני קוראת לזה. ואז התחילו עניינים.